לגלגל בעונות, כלף מביטמן, חמש נשימות, להוריד ראש, למתוח עקבים לרצפה, ראש משוחרר. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, עוד להרים אגן, חמש, שאיפה מבט קדימה, נשיפה לכופי ברכיים ונלך לכיוון הידיים, שאיפה מבט קדימה חצי דרך, נשיפה להוריד ראש ובשאיפה לעלות, נשיפה להוריד ידיים, פיסוק בין כפות רגליים, ידיים למותניים, נעביר משקל לרגל שמאל ולרגל ימין, ושוב שמאל וימין, בלי לראות את הכלים, רק עברת משקל, שאיפה, נשיפה, נעביר משקל לרגל שמאל ולהרים ברק ימין ולהוריד, צד שני, ברק שמאל ולהוריד, עוד פעם לכל צד ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, בית החלקים, אגן קצת נכבץ, ימין, שמאל. ועכשיו לפתוח כמו חצי צפרדע, בצד, בצד, לפתוח אגן, שאיפה, להסתכל קדימה לנקודה, לבלנס, לישון, ולשחרר, ושוב, קדימה והצידה, שמאל, למעלה והצידה, קדימה והצידה, למעלה והצידה, ופעם בין, פעם אחרונה שמאל, יופי, ולשחרר, ושחרר בידיים, שחרר בידיים, נעשה עיגולים לכיוון ימין ושמאל. מצוין, יופי. כפות רגליים ביחד. להצמיד בעונות, הכלים קצת החוצה, למתוח פיקות, בלן בפנים, אגן מכווץ, לשחרר כתפיים, למתוח אצבעות לכיוון בצדדים. טנדאסנה, מוחדר. וסורי נמסקר. אי, פעם ראשונה, שאיפה, כפות ידיים ביד, נשיפה להוריד ידיים, להוריד ראש, שאיפה מבט קדימה חצי דרך, נשיפה ידיים לאחור, בהתחלה אנחנו נתחיל ברכיים, נוריד בית החזה, כלף מביט מעל השאיפה, לפתוח, לפתוח בית החזה, כלף מביט מטה, נשיפה, חמש נשימות. אחד, אגן גבוה. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שאיפה מבט קדימה, נשיפה לכפי ברכיים, צעדים גדולים. שאיפה מבט. מבט קדימה, חצי דרך, נשיפה להוריד ראש ובשאיפה לעלות אפיקה, נשיפה. פעם שנייה, שאיפה, כף לכף, למתוח, להסתכל לעבודרים, נשיפה להוריד ידיים, להוריד ראש, לשחרר. שאיפה, מבט קדימה, למתוח עמוד בשדרה, נשיפה רגליים גם. עכשיו נעשה. נעביר משקל קדימה לפלנק ונהיה כאן חמש נשימות, בסדר? אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להוריד אגן, לפתוח בית החזה, קוברה, מבט למעלה,
אחד, לנשום. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. ישבנים לעקיבים, מצח למזרם, שלוש נשמות כאן. לגלגל בעונות, וכלב מביט מטה, חמש נשמות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע, חמש, שאיפה מבט קדימה וללכת עם הידיים קצת קדימה, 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 שוב להוריד אגן, שוב פלנק, חמש נשמות בכאן, שתיים, כבד סטוסיק, שלוש, ארבע, חמש, להוריד אגן, לפתוח בטח, אז זה קובה, מבט למעלה, אחד, שתיים, שלוש, לשחרר כתפיים, ארבע, חמש, ישבנים לעקיבים, נצח למזרן, לנשום. אחד, שתיים, שלוש, בשאיפה. עמידת שש, לגלגל בעונות וכלב מביט מטה, חמש נשימות. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, עוד למתוח עקיבים לרצפה, חמש, שאיפה מבט קדימה, נשיפה לקופת ברכיים, רגל רגל קדימה, צעדים גדולים. שאיפה מבט קדימה, חצי דרך, נשיפה להוריד ראש ובשאיפה להרים עוד פעם ככה, נשיפה שתי נשמות כאן למוח, להסיר נשמה, להשכין דופק, מתוך אצבעות, אפשר לעצום עיניים. צעד אחד קדימה, ושוב סורי נמסקר אין, כל מחבר ביחד, שאיפה, ידיים למעלה, נשיפה להוריד ידיים להוריד בראש, שאיפה מבט קדימה נשיפה רגליים לאחור, שיפורנדה, כלב מביט מעלה, כלב מביט מעלה, חמש נשמות, אחד, שתיים, לשחרר צוואר, שלוש, ארבע, חמש, שאיפה מבט קדימה, נשיפה לקופת ברכיים, רגל רגל קדימה, צעדים גדולים, שאיפה מבט קדימה, חצי דרך, נשיפה להוריד ראש, ובשאיפה להרים עוד פעם, נשיפה, שאיפה, ידיים בצדדים, מגודרים ביחד, אגרופים ו... לסובב, קדימה, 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 אחור, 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 ידיים בכתפיים וסיבובים עם הכתפיים, קדימה, אנרגטי, ואחורה, עכשיו ידיים ישרות, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר וקדימה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר ונשע. מכאן אנחנו פותחים פיסוק לצד ימין, לטריקונסנה, שאיפה לפתוח לצד ימין, נשיפה ידיים למותניים, רגל ימין ישרה, רגל שמאל 45 מעלות פנימה. כתפיים מסתכלות לכאן, שאיפה ידיים לצדדים, נשיפה למתוח ימינה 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 ומטה.